קוביות של פרגיות קטנות קטנות, מבושלות ברוטב של חמת בוטנים וקרם קוקוס. וזו מנה כזאת מרעננת וכיפית ומושלמת לקיץ. וואי, וואי, וואו. השילוב של החמת בוטנים עם הקרם קוקוס והפרגיות זה פשוט שילוב מדהים שאנחנו כל כך אוהבים בבית שלנו. הילדים שלי מחסלים את המנה הזאת, ומה שהכיף שהיא מהירה וכלילה וכיפית, ויש לכם את כל המצרכים, אתם מכינים את כל המצרכים על השיש, תוך שנייה יש לכם מנה מדהימה. אז בואו נעבור על המצרכים שלנו. יש לי פה פרגיות חתוכות לקוביות קטנות, ממש קטנות. וזה הדבר שהכי ייקח לכם זמן במנה הזאת, לחתוך את הפרגיות לקוביות. כל השאר באמת צ'יק צ'ק. יש לי פה בצל ירוק קצוץ, יש לי פה כוסברה קצוצה, חמת בוטנים, קרם קוקוס, סילן, במתכון הקלאסי משתמשים בדרך כלל בסוכר חום, כהה או אפילו סוכר, אני אוהבת סילן, יותר בריא, יותר טעים. יש לי פה סויה, מיץ, לימון, סחוט, שום קטוש, ג'ינג'ר מגורד. אם אין לכם ג'ינג'ר טרי, אתם יכולים גם לוותר, זה יהיה טעים, טעים, טעים גם בלי. לימון, קליפת לימון מגורדת. לתבלינים יש לי פה מלח, קורקום, קצת פפריקה, פלפל שחור. יש לי פה בוטנים כלואים, מלוחים, קצוצים, גס, שזה אני אפזר על המנה הזאת, זה נותן את הקרנצ'יות המדהימה. וזהו, יאללה, בואו נתחיל לבשל את המנה הנפלאה. אוקיי, הדלקתי את האש על אש גבוהה, יש לי פה שמן זית, אני שמה קצת שמן זית. כשהשמן חם חם חם, אני מוסיפה את הפרגיות, קוביות הפרגיות, אני מפזרת לשכבה אחידה, ככה, קצת מפזרת, ולא מערבבת. על אש גבוהה אני רוצה לתת אל הפרגיות הזהבה, השכמה כזאת יפה, מצד אחד. ברגע שזה משכים כזה יפה מצד אחד, רק אז אני מערבבת. אז זה לוקח כמה דקות, אבל תנו לקוביות של הפרגיות הזהבה יפה כזאת. טוב, ברגע שזה מתחיל להזיב מצד אחד, אתם רואים את ההזבה? על ההזבה היפה הזאת, אז אני מתחילה להרבב את הקוביות של הפרגית ונותנת עוד כמה דקות של טיגון כדי שזה יזהיב כזה יפה מכל הצדדים. טוב, עכשיו אני מוסיפה את השום הקטוש, את הג'ינג'ר ומערבבת כמה שניות. אני מוסיפה את התבלינים, את המלח, הקורקום והפפריקה, שזה גם לא הכי קלאסי, אבל אני אוהבת את הצבע, גם הטעם, אבל הצבע המדהים שזה הקורקום והפפריקה עושים פה, וקצת פלפל שחור. וואי, ברגע שמוסיפים את השום הקטוש והג'ינג'ר, נהיה פה ריח היסטרי, מערבבת כמה שניות. אני מוסיפה את הבצל, את הבצל הירוק, מערבבת. עכשיו אני מוסיפה הכל. אני מוסיפה את הגרדת לימון, לימון סחוט, יש לנו פה סויה, סילן. אני אומרת לכם, ברגע שאתם מכינים את כל המצרכים ככה מראש, אתם מתקתקים את המנה הזאת, באמת מנה מדהימה. חמת בוטנים, עדיף תמיד חמת בוטנים טבעית. היא פשוט יותר קרמית וכיפית וטעימה. וקרם קוקוס, אפשר גם נוזל קוקוס, אם אתם לא רוצים את זה מאוד שומני. הקרם קוקוס פשוט עם אחוזי שומן הרבה יותר גבוהים מנוזל קוקוס. לא מי קוקוס, נוזל קוקוס. והכוסברה, תכף אני אוסיף, אני ארבב קצת הכל, שהכל יגיע לרתיחה. טוב, הבאתי את זה לרתיחה, ואני נותנת לזה לרתוח כמה דקות, איזה 2-3 דקות, עד שזה קצת מסמיך, וזהו, ואז כוסברה, בוטנים, יש לכם מנה מדהימה. אוקיי, איזה ריח. אני מוסיפה את הכוסברה, אני אוהבת הרבה כוסברה. מוסיפה את הבוטנים הקצוצים, ומערבבת. כמה שניות ככה וזהו.
טוב. שמתי לי פה מנה, מנה מכובדת, יש לי פה אורז עגול שהוא קצת סטיקי כזה. אני אוהבת את האורז שהוא סטיקי עם המנה הזאת. ויש לי פה קצת צ'ילי, אדום, חריף. איזה ריח יש פה, ריח מדהים. למה לקחתי מזלג? כאלה מנות, אני אוהבת לאכול עם כף בדרך כלל. וואי, וואי, וואו, וואו, וואו. הרוטף קרמי כזה טעים, הפרגיות הרכות ונמסות בפה, וזה כיף לאכול אותם שהם ככה קוביות קטנות קטנות, והכוסברה והבצל ירוק, כאלה מרעננים וכיפים, והחריפות קצת של הצ'ילי והקרנצ'יות של הבוטנים, מנה, מושלמת, מכינים בצ'יק, ילדים אוהבים, מבוגרים אוהבים, כולם אוהבים, פשוט כיפית. קיצור, פרגיות, חמד מותנים וקרם קוקוס, לכו תכינו, תשלחו לי תמונות, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.